שלום לכם. בשנת 1978 ניטש במדינת ישראל ויכוח ציבורי חריף סביב התיקון לחוק ההפלות. לפני הדיון בממשלה ביקשו ראשי אגודת ישראל להיפגש עם שר המשפטים כדי לנסות ולשכנע אותו להסכים לתיקון לחוק. הפגישה נערכה בביתו של השר. בראש המשלחת עמד הגאון רבי רפאל לוין, בנו של רב אריה לוין, זכר צדיק לברכה. הרעיון לצרף אותו למשלחת נבע מתוך האמונה שההיכרות של שר המשפטים שהיה מפקד באצ"ל עם... רב אריה לוין, אביו של רבי רפאל, שהיה רבם של אסירי המחתרות, אולי תסייע ולו במשהו כדי לרכך את ליבו של השר. מיד בתחילת הפגישה ביקש הרב לוין את רשות הדיבור וסיפר לשר המשפטים סיפור. בירושלים, כך אמר הרב לוין, בירושלים של אחרי מלחמת העולם הראשונה, התגורר זוג צעיר שהידיעה שהם עומדים להפוך להורים לא שמחה אותם במיוחד. הם החליטו לא לתת לתינוק להיוולד. אחד מבני המשפחה שמאוד חשש מהעניין פנה לרב אריה לוין וביקש ממנו לדבר על ליבה של האישה שלא מעוניינת להפוך לאימא. הרב לא היסס, נסע לביתה, וכשהאישה פתחה את הדלת, היא רואה מולה רב, הדור פנים ממרר בבכי. היא מנסה להרגיע אותו, אבל זה לא עוזר. הרב לוין עומד ובוכה. האישה נלחצת, שואלת את הרב, למה אתה בוכה? אולי אני יכולה לעזור לך במשהו? אבל הרב לוין לא משיב. הוא רק מרים את העיניים, מתבונן בה במבט עצוב, והיא מבינה. זה לקח לה קצת זמן, אבל בסוף היא אומרת לו, כבוד הרב, אל תבכה. אני יודעת למה באת, אני מבטיחה לך, אני אביא את הילד לעולם. הרב לוין חייך, ברך אותה לשלום, הסתובב והלך לדרכו. אחרי כמה חודשים מספר הרב רפאל לוין לשר המשפטים, נולד לאותו זוג תינוק ובברית נקרא שמו בישראל שמואל בן ראובן ובת שבע כצנלסון. לימים אמר הרב לוין לשר המשפטים, יהפוך שמואל לשר המשפטים של מדינת ישראל ונראה לי שאתה מכיר אותו. הבנתם חברים? אם עד היום חשבנו שצריך לדעת לקבל ביקורת, מסתבר שלתת אותה זו אומנות הרבה יותר גדולה. לבקר זו לא חוכמה גדולה, אבל לגרום למבוקר לקבל את הביקורת ולהשתנות, זו אומנות של ממש. ומסתבר שהכללים לביקורת הנכונה כתובים בפרשת השבוע. חומש דברים נפתח בתוכחה חריפה שמשה רבינו מוכיח את בני ישראל. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן, וחצרות, ודי זהב. אחרי הכותו את סיכון מלך האמורי. חז"ל מלמדים אותנו שבמילים המוזרות הללו טומן משה צפנים לחטאים שעשו בני ישראל במדבר. חטא המרגלים, המעיסה במן, קורח ועדתו, ואפילו חטא העגל. השאלה היא, למה משה מחכה עד יום מותו כדי להוכיח את בני ישראל? למה רק אחרי הכותו את סיכון? ואם כבר להוכיח, אז למה בשפה מעורפלת? מסתבר שלא במקרה. משה רבינו מבקש לא רק להוכיח את בני ישראל, הוא רוצה ללמד אותנו את אומנות הביקורת. תנאי ראשון, ביקורת לא נותנים כדי לשחרר לחץ. ביקורת צריכה להיאמר בצורה אחראית ורק כדי לגרום למבוקר להשתנות. לכן, אם אנחנו מעריכים שזה לא יקרה והוא לא ישתנה, לא רק שאין טעם לבקר, אסור. תנאי שני, כדי שהמבוקר יסכים לקבל מאיתנו ביקורת, הוא צריך להיות משוכנע שאנחנו אוהבים אותו באמת ורוצים בטובתו. רק בגלל זה אנחנו מבקרים אותו, לא משום סיבה אחרת. תנאי שלישי, אם כבר צריך לבקר, וזה יותר מפעם אחת, עדיף שנוותר על הפעם הראשונה וניגש ישר לפעם האחרונה. ביקורת שלא מביאה לתוצאות מוכיחה שהמבקר לא באמת מתכוון לטובתו של המבוקר. עובדה, הוא יודע שהביקורת הזאת לא תעזור, אז למה הוא מבקר אותו? רק כדי להשפיל? משה לא מוכיח את בני ישראל בשפה ברורה בגלל שביקורת צריכה להיאמר בצורה נסתרת. לא כדי לבייש, אלא כדי להועיל. בדיוק מהסיבה הזאת, משה מוכיח אותם רק לפני מותו. חברים עם יד על הלב, לפעמים כשאדם או חברה מבקרים אותנו, במקום להתמודד עם הביקורת, אנחנו פוסלים את המבקרים. אפילו פורקים עול כדי להעניש אותם, כדי להראות להם שהערכים שבשמם הם מבקרים אותנו, לא חשובים לנו יותר. כשמשה רבינו מוכיח את בני ישראל לפני מותו, הוא מאפשר להם להתמודד עם הביקורת בצורה עניינית, כשהוא לא בסביבה. הם לא יוכלו לבעוט בו, הם לא יפגשו בו יותר, הם לא יוכלו לעשות לו דווקא. ולמה רק אחרי הכותו את ציחון? כי יציאתו למלחמת ציחון היא הוכחה ניצחת שהוא אוהב את בני ישראל. אם הוא אוהב אותם והם יודעים זאת, עכשיו הביקורת שלו תתקבל טוב יותר. ביקורת שאין בצידה אהבה גדולה מאוד, מובטח לה שלא תתקבל. על התוכחה מן הסוג הזה אמרו חז"ל שהתוכחה מביאה שלום. רק מבקר שמסוגל לבכות על מעשיו של המבוקר אותו הוא מבקר, רק אדם כזה מוכיח שהתקיימו בו הכללים שמאפשרים לו להיות מוכיח, שהתוכחה מביאה שלום, ורבי אריה לוין, זכר צדיק לברכה, יוכיח. שבת שלום לכם.